חדשות ספורט יום שני 23 ביולי, נבחרת העתודה של ישראל זכתה באליפות אירופה בכדורסל עד גיל 20 עם ניצחון בגמר בגרמניה על נבחרת קרואטיה 80-66. כל הכבוד לנבחרת ישראל עתודה עד גיל 20 על ההישג העצום הזה. הרבה לקלוע לנבחרת ישראל במשחק בריסקר 19 נקודות. כדורגל, הגרלת הקבוצות הישראליות בסיבוב השלישי, הגרלה רלוונטית אם הם יעברו את הסיבוב השני באירופה. מכבי תל אביב הוגרלה מול פיוניק הארמנית אוטובול מקזחסטן בסיבוב השלישי. הפועל חיפה הוגרלה מול סרייבו הבוסנית או אטלנטה האיטלקית. הפועל באר שבע הוגרלה במוקדמות ליגת האלופות סיבוב שלישי מול מדיטלנד הדנית או אסטנה מקזחסטן. אם הפועל באר שבע לא תעבור את הקבוצת דינמו זאגרב בסיבוב השני של מוקדמות ליגת האלופות, אז הפועל באר שבע תשחק בסיבוב השלישי של מוקדמות הליגה האירופית מול הפועל ניקוסיה ופלורה טאלין. כדורגל, מתן חוזז האריך את חוזהו בקבוצת מכבי תל אביב. עד כאן הספורט שלנו.